בתקופה האחרונה יש המון תפיסות של סמים. הגבול עם ישראל-מצרים מתאפיין בתפיסת סמים של מרחואנה בדרך כלל, והגבול הנושק עם ירדן בדרך כלל זה סמים אחרים כמו הירואין וקוקאין. האחרונה באמת אנחנו עדים לתפיסות מאוד גדולות. בשורה התחתונה מה שקורה, יש וקום כרגע בכל תחום הסמים, במיוחד בגרס, ובגלל זה אנחנו רואים מה שנקרא לעתים תכופות את הניסיונות החדרת הסמים. כמו הניסיונות אנחנו רואים גם גידול בכמויות, זאת אומרת הם הולכים בפעם אחת על כמות גדולה, כמות שנתפסה פה רק לפני יומיים, מדובר על 18 שקים, 450 קילוגרם, ועוד שני שקים שנתפסו על שני בדואים, שהם למעשה מתפיסת עסקים ובריחת שמונה מצרים חזרה לגבול מצרים, כשהם משאירים אחריהם את הגמל בשטח ישראל, ועד חמש בבוקר שכוח סיור בפיקוד מפקד אחת הפלוגות באוגדה מגיע על מנת להתרשם מהשטח, הוא מטיל את מימיו בצידי הדרך ולמעשה הוא מגלה פתח, ובתוך הפתח מסתבר שישנה מערה ששני בדואים, כמו שאמרתי, אחד מהם השתחרר משירות פעיל באוגדה 80, היה גשש, ובקרבתם נתפסו גם שני סכים, כמובן שהם נעצרו. דן, אני יכול להגיד לך שהתפיסה האחרונה הייתה של 72 קילוגרם. מה הכמות הכללית מתחילת השנה, אני לא בדיוק יודע. מרחואנה, ירדן? לא. הירואין, 72 קילוגרם הירואין מירדן, זאת תפיסה, אחת התפיסות הגדולות. מבחינת גרס, יותר משני טון בוודאות, אין פה בכלל ויכוח. רק בחודש האחרון נתפס מעל טון, רק בחודש האחרון, מעל טון גרס. ומבחינתנו, אתם ראיתם, אתם צילמתם, אני יכול להגיד לכם שגם מהיום בבוקר יש לנו תפיסה, רק בלי חומר. אתמול בבוקר, בעקבות פעילות שהייתה על הגבול, כמובן גדר אין, זוהה רכב שנכנס פנימה לכיוון ישראל, למעשה המצרים פתחו עליו באש ואז הוא נכנס פנימה, כנראה שזה משהו לא מתוכנן, השניים פרקו והצליחו לחזור לכיוון מצרים. אנחנו ביחד עם הצבא ביצענו מחסומים בכל הגזרה ונתפסו שני כלי רכב של תושבים בדואים מהפזורה עם ארבעה אנשים, הם כרגע בבית משפט. כשמדברים בעיר, שאלת יבשה, אין סמים. מהאינדיקטורים שלנו לזה שבאמת יש מחסור, זה שאנחנו כבר מתחילת השנה בתפיסה של 9 מקרים של גידולים בבתים. וזה אומר מבחינתנו שיש באמת וקום רציני, כי לא נתקלנו בזה בשנים קודמות, לא היה. אני יכול להגיד לכם שבכל שנת 2009 היה תיק אחד, שני תיקים מקסימום, אנחנו כרגע על 9, וכרגע בעקבות מה שקורה אנחנו מגבירים באמת את האכיפה בנושא הזה. באחד מהמקרים האבא והבן ביחד גידלו מספר שתילים בבית. אנחנו לא חושבים שיש שינוי בנתיבי ההברחה. כמובן, איפה שיש לחץ, אז מן הסתם זה מתנקז פה. אם בעבר מספר החדירות, דרך אגב גם של המסתננים וכולל ההברחות הסמים, היו באזור הר סגי וצפונה, היום אנחנו יודעים בוודאות שזה הפך להיות הר סגי לכיוון מזרח, עד הקטע של הגבול עם החיבור של טאבה. כן, יש שינוי, אבל בגדול מה שקורה באילת זה מגמה ארצית. החוק מאפשר לנו לקחת את הבקבוקים, מה שאני שיניתי את זה. אנחנו עובדים רק בשיטה של שפיכה במקום. דהיינו, גם בקבוק סגור, אנחנו פותחים אותו, שופכים במקום, רושמים דוחות, טופס מסודר, ומפזרים תעמולה וחוזר חלילה. שהכל מותר בה, כמו שאנשים, או חלק מהם לפחות, חושבים. מן הסתם, בחלק מהמקרים אנחנו גם מבצעים חיפושים, בדרך כלל זה מלווה במידע כזה או אחר, כי אנחנו לא עושים משהו שהוא גורף, אבל זה התפקיד שלנו. אנחנו בקשר רצוף עם בתי המלון, זאת אומרת שאנחנו באמת יודעים, בדרך כלל זה גם ריכוזים, הנוער הזה לא מתפזר בכל בתי המלון בעיר, אנחנו יודעים בדיוק לאיזה בתי מלון הם הולכים, וגם שם יש לנו כיסוי טוב
גם של המקום עצמו וגם שלנו בפנים, סמויים וכדומה. כך שאין בעיה בכלל עם הנושא הזה. שמן הסתם יחול ב-2011, אנחנו נראה הרחבה נוספת. מעבר לזה, כרגע יש לפחות הכנת נייר ומטה לטיפול בכל נושא הסודנים. יהיה פה כוח משימה שימנה סדר גודל של בין 20 ל-40 איש, זה לא סגור עדיין. 20 עד 40? כן, זה לא סגור עדיין. הם יהיו פה, זה יהיו שוטרים שלנו, של אילת, יהיה פה צוות יסם, יהיה פה רכז מודיעין לענייני סודנים בלבד, של תיקים שנפתחו באילת, אני מדבר נכון ל-15 ליולי, דהיינו, ליולי. אוקיי, זה אומר חציון פלוס. אנחנו מדברים על כ-2,700 תיקים שנפתחו עד עכשיו, מול 2,900 בשנה שעברה, וזה אומר ירידה של... בקוצה לשביעי 2009 מול 19 לשביעי 2010 אנחנו מדברים על ירידה של 7.2%. אם אנחנו מסתכלים, כי אנחנו נמדדים גם חודשית, כרגע המגמה עוד יותר טובה, חודשי אנחנו מדברים על ירידה... כלל הפשיעה, כן? כלל הפשיעה, סך הכל תיקים, אנחנו מדברים על ירידה של 17%. אם אנחנו מסתכלים על מספר עצורים, זה אומר מה התשומות שלנו, זה תשומה, אז אנחנו מדברים כרגע, נכון לעכשיו, על 639 עצורים. דהיינו, כמעט 650 עצורים מול 486 בתקופה אשתקד, וזה אומר גידול של 32%, וכדאי שתדעו. והתפרצויות לבתי דירה. אז התפרצויות לבתי דירה, אני יכול להגיד לכם שעד ה-19 ליולי שנה שעברה היו לנו 246 דירות. היום, עכשיו דירה זה גם חדר, 246. עד היום יש לנו 155, וזאת ירידה של 37%, 36.99. נכון, 37%. יש 68 תיקים מול 80, מול 102 בשנה שעברה בתקופה מקבילה, וזה אומר, זאת ירידה של 33.33%. אבל משהו שחשוב פה לציין, מי שראה היום את עיתון ידיעות, ויש לי אותו מי שלא ראה, אז יש שם שיעור שבועי, שיעור יומי נקרא לזה, בנושא הכשרה, איך גונבים קטנוע? ארבע פעולות, ותוך דקה וחצי הקטנוע הזה מונע והוא בנסיעה. למה לי כאב לראות את הכתבה הזאת? כי זה המכה שלנו פה באילת. מכל ה-68 תיקים, כמעט 60 זה קטנועים, כל השאר זה כלי רכב, שניים זה באילת, ועוד 6 זה בפריפריה, שלא קשורה פה לאילת, אבל... 33% מהתיקים האלה, דהיינו 20 ומשהו תיקים, הם עם עצורים. אוקיי? מלבד 3 בגירים, כל השאר הם קטינים. אירוע יפה שהיה פה, זה שוטרת תנועה, מבחינה ברכב מזגזג, זה רנו 4, נכון, שלשום, רנו 4 של העוזר, מאמן של... לא, הוא המאמן של שחר צור. הוא המאמן, כי שמעתי שהוא העוזר. אז הוא המאמן, אוקיי, אז הוא מאמן, ומה שקורה, השוטרת, בגלל שהוא מזגזג ונוסע בלי חגורה, מסמנת לו לעצור, אינו 4.82. זה אוטו שבשנת 82 הגיע לאלעד, וכנראה אחרי זה הוא רצה לצאת מי, אבל הוא לא יכל, נשאר באלעד. בשורה התחתונה, הבחור הזה פשוט ברח, סיכן עוברי אורח, מוזקים ניידות נוספות, סוגרים על האזור, הוא פורק מהרכב, מתחיל מרדף. ומתבצע המעצר, כמובן שזה בחור רוסי, בן 22, תושב כפר סבא, אז זה המקצועיות פה באילת. משפיעים ברחוב, אוקיי? ולכן, מבחינת העבירות, כרגע אנחנו עומדים על סך הכל 294 עבירות, מול 367 עבירות, וזה אומר שירידה של כמעט 20%. טוב, הייתי רוצה להעביר מסר לכל התושבים פה, שקודם כל הבסיס קיום שלנו זה השירות של האזרח, של התושב, ואנחנו מחדירים את זה עד אחרון השוטרים, ימים כלילות, זה פעם אחת. פעם שנייה אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד רגישה. מדובר בתקופה של חופשת הקיץ, יולי-אוגוסט. אנחנו כמשטרה מתגברים את עצמנו בכ-30 שוטרים בכל רגע נתון, וזאת על מנת... להעלות את רמת הביטחון האישי. מה שהייתי מבקש מכל משפחה, מכל אב ואם, זה פשוט לשמור על הילדים, לבדוק לאיכן הם יוצאים, מתי הם חוזרים, ממי הם מתרועים ומה הם עושים בזמן שהם בחוץ. א', זה יקל עלינו את העבודה ונהיה פנויים למשימות אחרות פעם אחת, ופעם שנייה מדובר על הביטחון של הילדים שלהם. אז ביחד אני מאמין שאנחנו נצליח ונגיע להישגים טובים יותר.